אז צריך להתייחס אליה בסלחנות. ויטרקטומיה זה תמיד אירוע בלתי נעים, הוא תמיד בלתי צפוי ובלתי מתוכנן. הוא תמיד יקרה בזמן הכי גרוע, על המנותח שהכי לא מתאים. תמיד זה הפתעה, תמיד זה לא מצופה. ודווקא שהוא דורש יותר מיומנות מהמנתח, הוא מופיע דווקא יותר אצל אלה שיש להם פחות מיומנות. ולכן זה חשוב מאוד להתעכב עליו. זה באמת קופץ פה זה. אנחנו נראה פה סרט קצר, כמה שזה בלתי צפוי. הניתוח נראה רגיל לגמרי, ופתאום אנחנו רואים את המראה המוכר הזה, שאנחנו אוהבים לראות אותו. אז מה לעשות כשזה קורה? אם לא הצלחנו להימנע מזה, אין הרבה מה לעשות. דבר ראשון נכנסים לפאניקה, וזה קורה לכולם, וחשוב מאוד לצאת מהפאניקה ושזה יהיה כמה שיותר מהר בין הראשון לשני. אחרי זה כדאי להרים מהר את הרגל מהפדל ולהפסיק את הוואקום, וזה לא משנה אם זה בשלב של פאקו או בשלב של אספיריישן איריגיישן, אבל הוואקום הוא זה שמושך את הזגוגית ואנחנו לא רוצים את זה. ולא לסגת במהירות. לפעמים זה טוב לסגת במהירות, אבל יש מקרים שזה לא טוב לסגת במהירות. הסרט הזה לא עובד. הלאה יעבוד? כן, הנה. אז כאן אנחנו רואים מקרה גם של קרע בקפסולה האחורית שהמנתח מזהה, ומה שאתם רואים זה שחלק מהחומר נכנס כבר לתוך הידית של הפאקו, כי זה זוהה טיפה מאוחר, זה הסיריות השנייה, ובעזרת חומר נוסף או קנולה נוספת, כדאי למנוע משיכה של המכשיר פאקו, ואם עושים את זה מהר מדי בגלל הפחד, לפעמים עלולים לגרום למשיכות שעלולות לגרום לנזק. כשיש לכם זגוגית, הרבה אנשים מתעלמים מזה. זה לא זגוגית, זה משהו אחר. אם יש זגוגית, זה ויטרקטומיה, וזגוגית זה ויטרקטומיה. ויטרקטום זה לא ונס ולא מספריים ולא משולש, כדאי להשתמש בוויטרקטום. יש לנו המון סוגים של ויטרקטומיות, של ויטרקטורים, מכל מיני צבעים, מכל מיני סוגים. אני רק אכנס לשתי משפחות שלהם, אחד זה הוויטרקטום הקואקסיאלי, שבו הנוזל נכנס מאותו מקום שבו אנחנו נכנסים לוויטרקטור. יש לנו מין תוספת כזאת שמתלבשת בחלק מהמכשירים, וכאן אנחנו רואים שבעצם הנוזל מחובר גם למכשיר של הוויטרקטום. היתרון של זה שזה מכשיר אחד, מכניסים אותו ועובדים איתו, החיסרון זה שהמים נכנסים לתוך הזגוגית וכל הזמן אנחנו עושים הידרציה של הזגוגית ויש לנו יותר ויותר זגוגית. מה שיותר שכיח והרוב משתמשים בו זה הבימנואל שיש לנו מכל מיני רובעים, 23, 25, כל מיני ג'ים. מי שאין לו מנטנר במהלך הניתוח כדאי שישים פתח למנטנר לפני שהוא מכניס את האוגוטום, זה גם קצת דוחף חלק מהזגוגית לפעמים אחורה. רצוי להשתמש בפתח נוסף, לא בפתח של הפאקו, מכיוון שהפתח של הפאקו הוא גדול מדי, ואז אנחנו גורמים לירידה בלחץ התוכני, ואנחנו רוצים שיהיה לנו איזשהו לחץ. אז או להשתמש באחד הפתחים הקיימים לצ'ופר או מסיבה אחרת, או לקחת לעשות פתח נוסף, או לפעמים צריך להיות קצת יותר גדול מהפתח שאנחנו משתמשים בו בצ'ופר. מי שמיומן ולא מפחד ועושה ויטרקטומיות או עשה, אז יכול לעשות את זה ממש במקום של הפרס פלנה, 3-4 מילימטר מאחורה. זה קצת יותר יעיל, אבל רוב מנתחי הקטרקט מעדיפים להשתמש בחתך הקלנטי. מה המטרה שלנו שאנחנו עושים ויטרקטומיה? זה לא המטרה של אנשי רשתית שעושים ויטרקטומיה, זה מטרה אחרת לגמרי, וצריכים להגדיר את זה, ברגע שהשגנו את המטרה להפסיק, יש לנו שתי דברים שאנחנו רוצים להשיג. אחד זה שלא יהיה לנו זגוגית בלשכה הקדמית, שנוכל להכניס את העדשה ולא יהיו בעיות, והשני זה שלא יהיה לנו סיבים של זגוגית בסוף הניתוח לתוך הפצעים, שזה רעה חולה שגורמת אחרי זה לאירווינג סינדרום ולסימי ולבעיות. דבר ראשון שאנחנו עושים כשאנחנו מתחילים לעשות את הוויטרקטומיה, אנחנו רוצים להוריד את הלחץ, אז אנחנו מורידים את הבקבוק, שזה מה שמגדיר את הלחץ התוכני, רצו להוריד אותו לגובה של 20 או 30 סנטימטר מעל העין, והטכניקה שלנו. נשארו לנו שאריות גדולות מדי ואנחנו רוצים להוציא אותן, עם הוויטרקטום זה לא יעזור. אם הן תפוסות עם זגוגית, גם אי אפשר יהיה להוציא אותן בלי הוויטרקטום. אז רצוי לשחרר קודם את הזגוגית מהחלקים האלה, ואז להוציא אותם או מנואלית או בעזרה של חומר ויסקואלסטי. אם השאריות הן קצת יותר רכות, אפינוקלוס או קורטקס רך או גרעין שהוא רך יותר, אפשר להשתמש בוויטרקטום. אנחנו מעלים את הוואקום לוואקום גבוה ועושים קטי נמוך, ואז הוא יכול לקחת חתיכות קטנות של החלקים האלה ולהוציא אותם החוצה, וזה די יעיל. אנחנו יכולים להשתמש בוויטרקטום גם להוציא קורטקס, בתנאי שהקורטקס הזה כבר נקי מזגוגית, והוצאים את הזגוגית מלפני זה. בעזרת הפדל אנחנו יכולים לבטל את הפעולה של הקאטינג. לפעמים קורה שאנחנו מבטלים את הפעולה של הקאטינג בטעות, ואז אנחנו עושים ואנחנו מושכים קצת זגוגית. צריך לדעת שבפדלים
בחלק גדול מהמכשירים פעולה צידה גורמת להפסקה של פעולת הקאטינג, אז אנחנו יכולים לעשות את זה בכוונה, להפסיק את הקאטינג, אנחנו נשארים בעצם רק עם אספירשן ולשאוב בעזרת זה קורטקס, ואם אנחנו רוצים רק להוציא זגוגית, אז אנחנו מעלים את הקאטינג ל-500, 800, אפילו יש גם מכשירים שעושים הרבה יותר מזה, וואקום בינוני, ומנקים את כל הזגוגית שאנחנו יכולים לראות. אנחנו לא רואים את הזגוגית כי היא שקופה, ולכן רצו להשתמש בקנלוג. קנלוג זה החומר שדיברנו עליו לפני כמה שניות, הוא משמש ל-CME. וכאן אנחנו רואים שכביכול אנחנו לא רואים שום דבר, הלשכה נראית שקופה לגמרי, וברגע שאנחנו מזריקים את הקנלוג ללשכה, זה סרט שאני ראיתי אותו מהיוטיוב, כי לא מצאתי סרט שלי עם קנלוג. אנחנו רואים שבעצם יש לנו הרבה חומר של זגוגית בלשכה, שאם לא היינו מזריקים את הקנלוג לפני זה, אז ספק מאוד אם היינו רואים אותו, ואנחנו יכולים לראות גם שהוא נמשך, אפשר לראות את זה כאן, לכיוון של הפצעים ולכיוון של הפרצינתזיס. זה אזורים שאם אנחנו לא היינו צובעים אותם עם הקנלוג לא היינו רואים. חוץ מזה, הקנלוג יש לו יתרון נוסף, שהוא גם כן עוזר לנו במניעה של CME, שרק עכשיו דיברנו על זה. גמרנו לעשות הוויטרקטומיה, הכל בסדר, עכשיו אנחנו צריכים לסיים את הניתוח כמה שיותר טוב, ופה צריכה להיות יותר הקפדה, הדברים שבדרך כלל אנחנו עושים, אבל פחות מקפידים עליהם. צריך לבדוק טוב שהפצע הוא סגור היטב, בעזרת, למרות שעשינו ויטרקטומיה וצבענו משולש, לראות שבאמת אין לנו איזה סיב זגוגית קטן שאנחנו לא רואים אותו. אפשר להשתמש בחומרים שמכווצים את האישון כדי שהאישון יתכווץ ונוכל לראות אם אין איזושהי משיכה באישון שמראה על בכל זאת איזשהם סיבים קטנים שמובילים לפצעים הניתוחיים. אם אנחנו לא בטוחים אם הפצע הזה סגור או לא, במה שבניתוח רגיל היינו יכולים להשאיר אותו כמו שהוא, במקרה שכן היה לנו ויטרקטומי, אז לא להתלבט ולהוסיף תפר, ולהוסיף גם צלסטון או תת לחמית, ומה שעכשיו דיברנו על טיפול הפוסט-אופרטיבי, להוסיף בהחלט, אצלנו זה כמעט רוטינה, להוסיף נבלק או וולטרן, במקרים שבהם יש סקירה בקפסולה האחורית. והחשוב ביותר אחרי הניתוח, זה לדווח על זה. צריך להגיד את זה, לא להתעלם מזה. חוזרים אחורה. חשוב להסביר את מהלך הניתוח במלואו, לא להתנצל, לא לספר סיפורים, לא להגיד שחוץ מהניתוח קטרקט גם היה לך הרבה עודף של זגוגית, ואני בלי כסף יוצא לחדר ושמעתי את זה. טוב. מה שחשוב שקרע בקפסולה זה לא רשלנות, אבל אם לא מטפלים ולא מדווחים והחולה לא ידע והולך לרופא אחר ופתאום הוא שומע שזה לא בסדר, אז יכולות להתחיל הצהרות, והדוח ניתוח צריך להיות דוח כזה שמביאים בחשבון שעוד כמה רופאים שכותבים חוות דעת על הבן אדם הזה יכול להיות שיקראו אותו ויחפשו מה חסר בו, אז הדוח ניתוח צריך להיות הרבה יותר מפורט וטוב, ושלא תדעו. תודה רבה, רק להזכיר מילה אחת על דוח ניתוח ועל רישום. פרופסור לוינשטיין בזמנו הציג גם תוצאות של משפט, ומה שצריך לרשום שם, אני מנסה להקפיד, למרות שחלק מזה זה לא נראה לי בדיוק חכם, אבל מה שהשופט רצה, אז הוא רצה כמה דברים. אחד, לכתוב שהעבירו ספונג' של הפתחית ולא היה זגוגית. 2, לרשום שהאישון היה עגול בסוף הניתוח. 3, שהוציאו מנטנר והלשכה נשארה עמוקה, ושעשו ויטרקטומיה טובה. ואני קורא לכם, תכתבו את כל הדברים האלה, כי כנראה זה מה שהשופט שאולי לא הבין רצה, והוא הכתיב את זה, ומעכשיו אם לא תכתבו את זה, אז יגידו שאולי לא עשיתם את זה, שזה לא בסדר. לפאנל. היה קרע בקופסית, ונפלה לכם, לא לכם כמובן, לכם זה אף פעם לא נופל, אבל נפלה חתיכה של עדשה. מה אתם עושים? חוטפים אחריה, מנסים להוציא אותה, או שעושים ויטרקטומיה, מנסים לנקות, שמים עדשה, ומפלים אותו לאישה רשתית. אם זה ניתן להוציא את זה, קודם כל לגבי הוויטרקטומיה, אז אתה עושה ויטרקטומיה, פה אין ספק בכלל. אני גם מעביר את הוויטרקטום ל-highest rate, זאת אומרת, אם זה 8, אצלנו זה 800, אבל פשוט, כשעושים את זה בקצב איטי, זה עלול למשוך את הזגוגית ולעשות בעיות ברשתית. עכשיו, אם החומר הוא קורטקס שצף לך למעלה על הוויטרוס ואתה יכול לאכול אותו עם הוויטרקטום,
בסדר. מעבר לגבול מסוים, אתה נופל יותר בעומק, להשלים את הניתוח כמו שצריך, to report, להגיד לחולה והכל, ולהעביר את זה לאיש רשתית, התוצאות צריכות להיות יותר טובות. פרופסור אסן? זגוגית לא עושה בעיה, וחוסר של זגוגית לא עושה בעיה. מה שעושה בעיה זה רק המשיכה. וזה בעצם כל הנקודה, גם אינטרה-אופרטיבית וגם פוסט-אופרטיבית. אם אתה יכול להוציא חתיכות לשם, בלי למשוך שום דבר בצורה עדינה, לעלות קדימה להוציא, אתה עושה. אם אתה לא מסוגל לעשות, זה נפל רחוק מדי, ואין לך את ההרגשה הטובה, אתה עזוב, תסגור, מישהו אחר יעשה את זה, ויעשה את זה הרבה יותר טוב. בכלל, מתייחסים לוויטרקטומי כאילו איזה מין אסון גדול שקרה בניתוח. אז זה שיש זגוגית, אז מה? אז מנקים, עושים את רוב הבעיות הן מאוד מהפאניקה של המנתח, ולא בגלל קרה משהו נוראי בניתוח עצמו. מנקים כמו שצריך, עושים ויטרקטומי, משאירים את זה בלי שום משיכה, ובסופו של דבר התוצאה הניתוחית ברוב המקרים יכולה להיות טובה, כי לא בכל ניתוח אחר. אם להרחיב את זה שוב, נחזור לדעת כוח שמגיע אלינו, אז אני חושב שכבר לפני 15 שנה הוא אמר שכשמגיעה הזוגית, הניתוח מתחיל להיות מעניין. כנראה. כן, דוקטור פני. אחד הדברים שלדעתי הכירורגים רובם לא יודעים, זה לעשות פוסטרו-ויטרקטומי או לעשות ויטרקטומי דרך סורקוס. כיוון שאם אנחנו עושים ויטרקטומי קדמית, כולל אותי, זה נדיר מאוד, כמובן, אנחנו מושכים את הזגוגית קדימה. רצו למשוך אותה אחורה, ואז אנחנו לא מושכים על כלום. הבעיה היא שאני חושב שרוב המנתחים פה, כולל אני, לא שלא יודעים, לא עושים את זה ולא עשו את זה, וכנראה בגילי כבר לא יעשו את זה. אז השאלה אם לא כדאי ללמד את זה. ב-23-25 גיל זה לא איזה ביג דיל. כמובן צריך להשתמש בקנלוג, ואם החתיכה נופלת אחורה לא לרוץ אחריה, לנקות טוב ולא להשתין עדשה, אבל ישנם מקרים בהם החתיכה מאוד קשה, היא נמצאת קדימה ולמעשה להוציא את הקורטקס של החתיכה הגדולה, מה לעשות איתה. אז אני חושב, ונשאר דרך אגב פוסק קדמי. אז כדאי במקרה הזה לדעתי להשתיל עדשה בסורקוס, ומעליה לעשות פאקו. אני עשיתי את זה סך הכל פעם אחת לפני הרבה זמן, ויצא מצוין. אוקיי, אז רק נזכיר שיש עוד דבר שתואר כבר די מזמן, מה שנקרא פל, באמת, אני מתחבר, לא צריך לפחד להיכנס דרך הפרס פלנה, היא נפלה חתיכה, והיא לא מדבר שכבר שוקמת על המקולה, אפשר להיכנס דרך הפרס פלנה עם ויסקואלסטי או מכשיר, לעלות אותה למעלה, ואני לפחות בשני מקרים שמתמחים נפלו להם, זה מאוד נחמד שאתה לא צריך אחרי זה להפנות אותו לרופא רשתית, ואתה יכול ללמוד את הניתוח באותה הזדמנות. אוקיי, אני שמעתי פעם ראשונה פל אצל הגאון, נקרא לו ככה, צ'ארלס גרמן, זה היה בשנת 90, כולם התלהבו, אבל אחרי כמה זמן פסלו את השיטה הזאת לחלוטין, פרט לפל שמבוצע עם ויסקואלסטי. כן, ויסקואלסטי. אוקיי, נעבור לשתי הרצאות שהן מאוד חשובות, אומנם בסוף, אבל בעיניי מאוד מאוד חשובות. והראשונה היא איך נמנעים ממטופל לא מבוצע, ופרופסור קרייס אמר לי לעזור לנו.